ראיתי בעיניים שלי איך אדם קם כל יום בשלוש בבוקר, יש לו שיעורים עם רבנים שגרים בצרפת, גרים בארץ, והוא גר באמריקה, יש 8 שעות הבדל. אז הוא צריך לקום בשלוש בבוקר כדי ללמוד עם איזה רב דרך טלפון. ומסכן אין לו כסף. עד כדי כך שבבית ספר רוצים לגרש את הבנים שלו, לא שילם כמה חודשים. גם רוצים לגרש אותו מהבית, לא שילם שכר דירה. פגשתי אותו. פסקי סיפר לי את הסיפור שלו. אני לא יכול לעזור לו, היה צריך סכום אדיר, זה אמריקה. גם הוא לא רצה צדקה. כל מה שרצה זה עצה, ברכה, אבל איזה עצה, איזה ברכה תיתן לאדם שחסר לו כל כך הרבה כסף. אמרתי, שמע, אני לא יכול לעזור לך, אני מוגבל. תתפלא לבורא עולם, רק הקשור הוא יודע. מה המקצוע שלך? מתווך. אז תתפלא טוב שהקשור יביא לך איזה עסקה. בערב אני פוגש אותו, עם חיוך גדול בפנים. עשה עסקה טובה. וירביח די כסף במה לשלם את החובות שלו ונשאר לו בלי עין הרע. אמרתי לו, אתה רואה? התפללת טוב. אמרתי, אבל כל הזמן התפללתי. מה היה מיוחד בתפילה של היום? אמרתי לו, לפעמים חושבים שמתפללים טוב, אבל לא מתפללים טוב. צריך שהתפילה תצא מהלב. מה שהקדוש ברוך הוא אוהב זה תפילה. כשאדם מתפלל, אז הוא מכריז שהוא קשור עם הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא הבורא עולם. יותר ואתה קשור עם הקדוש ברוך הוא, אז אתה זוכה לקרבה מיוחדת מהקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, גם בני ישראל, 400 שנה היו במצרים, אבל ברגע שכתוב, ויצעקו אל השם, התפללו בצעוק, התפילה, עלת באמת לשמיים. מה, כל הזמן לא צעקו? לא. חשבו שהם מתפללים טוב, אבל עכשיו צעקו. והתפילה התקבלה, הקדוש ברוך הוא שלח להם את משה ואהרון. אותו דבר גם אתה. כי נראה שהיום התפללת טוב, והתפילה שלך עשת פירות, הנה ברוך השם. וממש הייתי שמח בשבילו. ראיתי בחוש איך אדם שהיה עני בבוקר, בערב כבר קיבל כסף. איזו השגחה פרטית יפה מאוד.